העולם שלנו נמצא בפני משבר. ארגון הבריאות העולמי קבע שחיידקים עמידים מאנטיביוטיקה, בפרט כאלו שיפתחו בבתי חולים, מהווים אחת מהסכנות הגדולות ביותר שניצבות בפני האנושות. אחד מהטיפולים שיכולים לשמש כתחליף לטיפולים באנטיביוטיקה הוא טיפול בפאג'ים. מדובר בווירוסים, שממש כמו שנגיף הקורונה תוקף בני אדם, הם תוקפים חיידקים. הבעיה היא שממש כמו הקורונה, הפאג'ים מפתחים מוטציות שמשפיעות על רגישות או עמידות החיידק לאנטיביוטיקה. אני בדקתי את ההשפעות ההדדיות של טיפול בפאג'ים על רגישות החיידק לאנטיביוטיקה, ולהפך, את ההשפעה של טיפול באנטיביוטיקה על רגישות החיידקים לפאג'ים. במחקר שלי ראיתי שגם בחיידק עמיד לאנטיביוטיקה אפשר לטפל באמצעות פאג'ים, אבל רצף הטיפול חשוב, כלומר סדר מתן אנטיביוטיקה לפני פאג' או פאג' לפני אנטיביוטיקה. עבודה זו היא מפתח למיפוי עתידי של רצף הטיפול באמצעות פאג'ים בשילוב עם אנטיביוטיקה בחולים הסובלים מזיהום חיידקים עמידים זה זמן רב ובחולים שעוד יבואו.